הערכת מצב, ניתוח ענייני חדשות מרכזיים, עורך נדיר צורו. והערב בערכת מצב משדר מיוחד על הקשר בין מחקרים אקדמיים לפיתוח תעשייתי פורץ דרך ועל זליגת חוקרים מן האקדמיה לתעשייה. לא מכבר נערך בתל אביב הכנס השנתי החמישי לקהילות הראייה הממוחשבת, הוידאו ועיבוד התמונה בישראל. בכנס הוצגו הישגים פורצי דרך של חברות במגוון תחומי טכנולוגיה וכן השערות בדבר הכיוון שאליו חותרים מפתחים וחוקרים באקדמיה ובתעשייה. הכנס לראייה ממוחשבת העלה שוב את הצורך בדיון ציבורי באשר למהות הקשר בין אקדמיה לתעשייה במדינה שמשאביה הטבעיים אינם במעבה האדמה. אז הערב בערכת מצב, דבר מיוחד על הקשר בין האקדמיה לתעשייה, ועכשיו אנחנו נפנה למיכאל צ'רטוק. שלום. שלום. מייסד חברת האזנק סופרפיש, המפתחת אלוגריתמים בפלטפורמה לחיפוש ויזואלי באינטרנט. תסביר לנו. טוב, קודם כל זה אולי תזמון מושלם להגיד שחברת סופרפיש זה מומנה לאורך שש שנים על ידי מדען ראשי בתוכניות עידוד מחקר ופיתוח שונות. הנה, כבר יש לי קרדיט. כן, הוקמה במסגרת חממה טכנולוגית מופרטת, אחר כך קיבלה עוד מימון, והיום נמצאת בשלב שהיא רווחית, צומחת, ואנחנו למעשה הולכים להחזיר את כל הכסף למדען עד ספטמבר השנה. זה בקשר למדען. ועכשיו בקשר למידע ויזואלי. כן. לחיפוש ויזואלי. עכשיו, כל החיפושים שאנחנו עושים היום הם מתחילים בטקסט, אנחנו מנסחים באיזושהי צורה את השאלה ומקבלים תוצאה. התוצאה הרבה פעמים כוללת תמונות, ופה אנחנו נתקעים, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם התמונות האלה, ומה שאנחנו מאפשרים זה להשתמש בתמונות בתור שאלה, להמשיך הלאה, למצוא תמונות דומות, לשאול מה יש בתמונה הזאת, או בכלל להתחיל את החיפוש מתמונה. אם את רואה משהו ואת רוצה לצלם את זה ולקבל דברים דומים או לקבל מידע על מה שאת מצלמת, זה בעצם הדרך הכי טבעית זה לצלם ולשאול במקום להקליט. זה מה שאנחנו עושים. עכשיו, זה דוגמה לטכנולוגיה דווקא מאוד לא פשוטה כמו שהזכירו קודם, והשתנו בהרבה שנים ומעל 10 פטנטים, וכן נהננו משיתוף פעולה עם אקדמיה, ו התוצאה היא טכנולוגיה מורכבת, שיש לנו פער תחרותי ענק מול כל התחרות, גם בעולם. אפשר כמה מילים על השיתוף עם האקדמיה, מה הגיע? זאת אומרת, במידת האפשר כמובן. כן, אז אנחנו משתדלים מאוד להתייעץ עם הרבה מאוד חוקרים באקדמיה, במסגרות שונות, לאו דווקא במסגרת של המגנט שהזכרת, ומהניסיון שלנו, מה שאנחנו רואים ש לנו זה עוזר באמת להישאר כל הזמן מותקנים בשיטות הכי מתקדמות ולפתור בעיות בצורה באמת נורא בסיסית ועם תוך שמור בכלים חדשים. אבל מהצד השני, מה שאנחנו רואים של אנשי האקדמיה זה גם עוזר, כי כשהם נחשפים לבעיות האמיתיות אז זה מאתגר אותם יותר, זה גורם להם לחשוב בצורה יצירתית, ולפעמים זה גם מטה את המחקר שלהם בעתיד אחר כך. אתה יודע שרק עכשיו היה רכינוס בתחומי ראייה ממוחשבת, מה זה? כן, אז זה כנס שמשלב באמת, קודם כל ממוחשבת זה תחום רחב, מה שאנחנו עושים זה בעצם חיפוש בעזרת תמונות ו זה רק חלק בו, יש כאן למשל רובוטים שיכולים להסתובב לבד, יש כל התחום של צילום מהאוויר, אז הכנס מוקדש לזה ממוחשבת, והשתתפו בו הרבה מאוד חברות תעשייה, שזה תחום מאוד מפתח בארץ, וגם יש שם הרצאות של אנשי האקדמיה. אז מה התועלת בראייה ממוחשבת? בתחום עצמו? כן. זה לאשר למכונה לראות כמו בן אדם, שאנחנו עוד כמובן לא פתרנו את השאלה הזאת עד הסוף. אבל ברגע שמכונה יש לה את יכולות ראייה כמו של אדם, אז הוא יכול לזהות פרצופים של אנשים שהוא מכיר, או הוא יכול לדעת מול מה הוא עומד.
איך לתפעל דברים, איך לפתח רובוטים. ואז בעצם נניח אם המכונה רואה, אנחנו בעצם מאפשרים יכולת עסקה על סמך מידע ויזואלי. בדיוק, ואז נניח אותו, אם יש באמת אדם עיוור שזקוק למידע, וזה בתחום אחר לגמרי, אז המכונה יכולה לספר לו מה הוא רואה. כן, היא יכולה כמובן להקריא לו מדברים שותים, כמו להקריא לו טקסטים שהוא רואה מולו. בין אם זה עיתון או תפריט, זה יכולה להזהיר אותו מפני סכנה של מכונית שמתקרבת. כמו כלב נחייה, רק הרבה יותר טוב. כן. כי הוא גם מסביר. כן, ההתחלה, זה כבר קיים מזמן, הקטע של text to speech, זאת אומרת, טקסט שמוכר הוא מיידי, אבל היום יש גם פיתוח הרבה יכולות בתחומים של הביטחון, של הנושא של face recognition, זאת אומרת מערכת שסורקת קהל גדול של אנשים ומזהה או לא מזהה, זאת אומרת הקטע של ראייה ממוחשבת הוא תחום מאוד מתפתח, וכמו שאמרת הוא באמת, אנחנו בסדר בו, אנחנו די מתקדמים, ואני כן, חושב ש... הישראל, כן. ישראל ממש בעצמה בתחום, אפשר להגיד, ואני חושב שלאקדמיה תפקיד מאוד מהותי כאן, וגם פה הקשר הוא קשר בהרבה רבדים, והוא לא בהכרח צריך להיות מנוהל על ידי מערכות ממשלתיות, אבל הקשר הזה הוא מאוד מהותי וחשוב. ולפני שאנחנו נפרדים, מיכאל צ'רטוק, אתה עזבת את לימודי הדוקטורט לטובת התעשייה, נכון? נכון. למה? יותר מדי, תודה, צריך לשלב. עבודה, לימודים, מאוד קשה. גיבשת סדרי עדיפויות אחרים. תודה רבה לך מיכאל צ'רטוק. פרסומות ונמשיך. ושלום לפרופסור דיוויד מנדלוביץ'. שלום רב. מייסד קור פוטוניקס והמדען הראשי לשעבר במשרד המדע, מתמקד במחקרים שלך באלקטרואופטיקה, בעיבוד מידע אופטי ובהולוגרפיה. אז קודם כל תסביר לנו, כשהחברה שלך מתמחה בפיתוח מצלמות סלולריות שיש להם יכולת להשיג צילומי תקריב ממוקדים, אז מהי הטכנולוגיה הזו? הטכנולוגיה הזו באה למעשה לענות על שאלה שכולנו שואלים את עצמנו כשאנחנו מצלמים עם המצלמה של הטלפון הסלולרי, ורוצים שיהיה לנו את אותו זום שאנחנו מכירים במצלמה הרגילה, ואין לנו. למה אין לנו? כי לדחוס מערכת זום לתוך טלפון סלולרי שהוא קטן והרבה יותר נייד. את זה קור פוטוניקס מנסה לעשות, וכנראה בהצלחה. הצלחתם? כן, בתערוכה שהייתה בברצלונה הדגמנו את המערכת שלנו, והמערכת זכתה להרבה שבחים. אתה רואה המוח הישראלי ממציא לנו פטנטים, אתה רואה שוקי. אז אנחנו מדברים על זה שבישראל, בתחומי ראייה ממוחשבת, עיבוד תמונה ווידאו, יש כ-109 חברות. כולן מוציאות את לחמן? אני קשה להכליל ולהגיד כולם, אבל ישראל היא בוודאי שם דבר בתחום הזה, מובילה, נותנת היום את הטון גם בקונסומר אופטיק, קונסומר אלקטרוניקס, וגם בתחומים אחרים, ואני חושב שלמדינה קטנה כמו שלנו זו גאווה לא קטנה. ועכשיו אנחנו צריכים לדבר על השילוב בין אקדמיה לתעשייה, איפה זה בא לידי ביטוי אצלך? לפני שאתה עונה, תראי, פרופסור מנדלוביץ' הוא אולי דוגמה, אולי אפילו קיצונית, לקטע ששיתוף פעולה בין אקדמיה לתעשייה, זאת אומרת, הוא איש אקדמיה שהוא יזם בלתי נלאה, וזה לא סטארט-אפ ראשון שהוא מעורב בו, כך שאנחנו רואים כאן דוגמה, אני חושב שלא עליי למנדלוביץ', ואתה תגיד, אז יש פחות זמן אולי לעשות מחקרים באקדמיה, אבל חוץ מזה הוא מדגים את שיתוף הפעולה. אולי התייחסות קצת? פרופסור מנדלוביץ'? כן, טוב, אכן, אני לא מעט שנים הייתי באקדמיה, וגם לא מעט שנים הייתי בתעשייה, ואני חושב שמצאתי את הדרך איך לשלב ביניהם. זה עניין של אופי, אבל אני חושב שיותר מזה, יש מקומות באקדמיה שללא שיתוף הפעולה בינם לבין התעשייה, פשוט האקדמיה הופכת להיות לפחות ופחות רלוונטיות. אז עכשיו יש לי שאלה ממש קשה. ברגע שמפתחים באיזשהו מקום משהו שעלול לפגוע בתעשייה שלך, מה תעשה?
את מדברת על פגיעה מסחרית. כן. האם יש אפשרות למנוע פיתוח מוצרים מסוימים, דברים מסוימים, תרופות מסוימות, אם זה פוגע בסחר של חברה תעשייתית? תראו, יש אפשרויות למנוע מהלכים כאלו, אבל קשה לקיים אותם לאורך זמן. אני חושב שלאורך זמן המומנטום שיש לפיתוח הטכנולוגי, ולא משנה באיזה תחום זה, המומנטום הזה הוא חזק יותר מכל דבר אחר. ואי אפשר לכבוש את יצר ההמצאה והחדשנות, שלמעשה רק הולך וגדל עם השנים. כלומר, אני לא מאמין ביכולת של חברה גדולה או רגולטור כלשהו לעצור את הפיתוח הטכנולוגי. אני מסכים לחלוטין. הסיפור הזה של בוא נעצור פיתוח כי הוא מפריע למהלך עסקים שלה, אולי הרלוונטי לפני 50 שנה, הוא בטח לא רלוונטי היום, והסיפור הכי ידוע בתעשייה שלנו זה הסיפור של קודאק, שבעצם היו לו את הזכויות בידע על המצלמה הדיגיטלית, ומכיוון זה הלך לפגוע לדעתם בעסקי הפילם שלהם, אז הם שיתקו את זה באיזשהו שלב והכביעו את זה בשלב אחר, ומה שקרה שאין היום קודק. פשוט וקל. אז זו דוגמה שהיא אולי שהיא מוגזמת, אבל הקטע הזה של, שאלת אותי לפני על הקטע הזה של לעצור בגלל פגיעה בעסקים, זה לא רציני. זה כבר לא הולך. זה לא רציני. אז גם אם זה הולך, זה הולך זה בהתחלה. זה בולם זמן, אבל לא לכל זה הזמן. שגיאה, זאת שגיאה כלכלית אגב. מצד הגורם הבולם. זו שגיאה, אסור לה, חסר משמעות. פרופסור מנדלוביץ', אתה רוצה לספר לנו משהו מיוחד על הפיתוחים שלכם? אני יכול לספר הרבה, ואני בטוח שהיריעה קצרה מדי, אבל יש לך שתי דקות שלמות. כן, זה הרבה זמן בשביל מדיה. אז הייתי אומר ש הפיתוחים שלנו, כמו כמה חברות דומות לנו בארץ, הם פיתוחים שמעורב בהם סיכון טכנולוגי גבוה מצד אחד, ומצד שני יכולת מערכתית גבוהה. אני חושב שהשילוב הזה הוא שילוב מיוחד למהנדסים או למפתחים שעובדים במדינת ישראל. אפשר לחשוב מאיפה זה מגיע, ויש כל מיני מקורות לעניין הזה, אבל היכולת הזו של ראייה מערכתית עם סיכון גבוה נותן לנו, לחברות הישראליות, את האפשרות לפרוץ דרך ולהיות הראשונים בכל מיני תחומים. וכך תמשיכו. תודה רבה, פרופסור דיוויד מנדלוביץ', מייסד קור פוטוניקס ובעבר המדען הראשי במשרד המדע.